טוב, אז שלום לכולם, לי קוראים רון וזה איתי. הפרויקט שלנו הוא גילוי אנומליות בסריקות מולטיבים של קרקעית הים. הפרויקט נעשה בהנחיית דוקטור אלן מאמר וקובי בוכריס, בשיתוף עם עזריאל סיני וחברת רפאל. אוקיי, אז בעצם מה המוטיבציה? ניכנס לעולם התוכן. בעצם קיבלנו סריקות מולטיבים של הקרקעית של הים, פה בחופנו בישראל, מחברת רפאל, ועל הסריקות האלה אנחנו בעצם רוצים לעשות גילוי אנומליות. מה זה אומר לעשות גילוי אנומליות? מה זה אנומליות? אנומליות יכול להיות בעצם כל דבר שלא שייך לרקע הטבעי של קרקעית הים. זה יכול להיות מוקשים או איזשהם צינורות תת-ימיים, או ספינות תרופות, או פסולת גדולה, בעצם כל דבר שלא שייך. נדבר קצת על התהליך של הרכישה של הסריקות האלה. אז בעצם הסריקות נסרקו על ידי סורק שנקרא מולטיבים אקו סאונדר, ספציפית דגם של סיבה T20P. מה שחשוב זה עצם הפעולה שלו והשם שלו, מולטיבים אקו סאונדר. מולטיבים אומר שבכל שליחה הוא שולח כמה נקודות וממפה בעצם קו על הקרקעית של הים. כמו שאפשר לראות לדוגמה פה, שכל פעם ממופה איזשהו קו, ואקו סאונדר אומר שהוא עושה את המיפוי של הקרקעית על ידי החזרים של קרניים אקוסטיות מהקרקעית. שולח קרן מההחזר שלה ממפה את הנקודות. המכשיר עצמו, כמו שאפשר לראות פה, הוא רתום לתחתית של איזשהו כלי שיט, ולכן נתון לכל התנועות שלו. לדוגמה, אם יש עלייה וירידה של החרטום, או שינוי במסלול, כמובן שרוחות וגלים זה דברים שמשפיעים גם. וגם העומק של הקרקעית, בגלל שיטת האקו סאונדינג, שהקרן יורדת וחוזרת, אז זה משפיע גם על הקצב שליחה של הקרניים, אנחנו נראה את זה בהמשך. קצת על הסריקות עצמן. הסריקות מתקבלות אצלנו בתור סטים של נקודות XYZ, שזה בעצם איזשהו פוינט קלאוד כזה, אבל ספציפית זה ברזולוציה נמוכה. וזה גם, בגלל האופי של הרכישה, זה בעצם מתקיים רק מעל איזשהו מישור. אפשר לראות בכל הסריקות את האופי של הקווים שמאוד ברור, ואפשר לראות גם, לדוגמה, בדוגמה פה האמצעית, שהכיוונים ביניהם, ההפרשים, רווחים, זה דברים שמאוד משתנים, והדגימה באזורים מסוימים יותר דלילה, פחות דלילה, אבל ככלל היא דלילה. כמו כן, זה דגום בצורה שהיא לא אחידה, גם במרווחים בין הפסים וגם בתוך הפס עצמו. ויש לנו אזורים נרחבים, כמו שאפשר לראות פה, שממש חסרות דגימות שלמות באזור הזה. אז עם איזה אתגרים התמודדנו בפרויקט? עצם העיבוד של המידע הזה, שהוא איזשהו מידע חדש ושלא נעשה עליו הרבה עיבוד, זה בעיה שהיא לא פשוטה והיינו צריכים להתמודד עם זה. היה לנו מעט מאוד מידע על המטרות עצמן מבחינת הגודל, צורה, מספר דגימות ודברים כאלה. היה לנו דאטה סט מאוד קטן, משהו שמאפיין בעיות בעולם הפיזי האמיתי, שאין הרבה משאבים לעשות המון סריקות. למיטב ידיעתנו, לא היה עבודה קודמת בנושא של עבודה עם מידע מסורק מולטיבים, וגם ספציפית על לעשות גילוי אנומליות במידע שכזה. ולכן זו בעיה שהיא מאתגרת. אז המטרות שלנו בפרויקט היו, דבר ראשון, לגלות את האנומליות האלה שיש לנו במידע, ודבר שני, להתגבר על אתגרים שעולים מתוך הבעיות המהותיות של הדאטה. אתה שומע אותי ככה? זה לוידאו. לוידאו. תודה רבה. טוב, שלום. בשקפים הקרובים אנחנו נכיר לכם את המידע שעבדנו איתו קצת יותר לעומק, וננסה לשכנע אתכם שבאמת בעיה של גילוי אנומליות בסריקות של סונר מולטיבים היא באמת בעיה קשה. כאן אנחנו יכולים לראות איזושהי סריקה אופיינית בדאטה סט שלנו. זו סריקה שאופיינית לחופים באזור הים התיכון, יש איזשהו מדף סלע, ירידה מאוד חדה, הגבהים בעצם מסומנים פה לפי הצבע של הדגימות. אפשר לראות כאן איזושהי אנומליה במרכז. חישבנו את העומק הממוצע של הקרקעית לאורך איזשהו קו, אפשר לראות שבעצם הסביבה שבה אנחנו מחפשים למצוא את האנומליות, היא סביבה משתנה מאוד רועשת, עם גובה משתנה, כך שאיזשהו סף גלובלי פשוט לא ייתן את הפתרון האופטימלי. קצת לגבי תבנית הפסים, אפשר לראות שוב איזושהי סריקה כאן משמאל, עם זום לאזור ספציפי בסריקה.
אפשר לראות שבגלל שהסריקה נאספה כאן במים עמוקים, כל תנועה של הכלי בין פס שליחה, פס סריקה הראשון לפס סריקה הבא, משפיעה מאוד חזק על האופי של הפסים, על האוריינטציה אחד של השני, אחד ביחס לשני ועל המרחק ביניהם. אפשר לראות כאן, הכלי ביצע איזושהי תפנית ימינה, ככה שהזווית בין הפסים השתנה לאורך הסריקה. כאן קרתה איזושהי עליית חרטום של הספינה ונוצרה בעצם צופפות של קווים באזור מסוים. למה זה בעייתי מבחינתנו? זה בעצם מגדיר את הרזולוציה של הסריקה. למרות שהנקודות מצופפות על איזשהו קו סריקה ספציפי, המרחק בין הקווים הוא זה שיגדיר איזה מטרה אנחנו יכולים בכלל למצוא. כל הגורמים שציינו מקודם, גם שרון הזכיר לגבי הסורק עצמו, יכולים להשתלב ולהביא אותנו לתרחישים מאוד קשים. למשל, בסריקה הזאת, אם נעשה זום פנימה, נראה שממש סריקות בודדות נפלו על אזור המטרה. אי אפשר בכלל להתחיל לדבר על צורה של מטרה, על איזושהי שיטה למצוא את המטרה באמצעות מאפיינים שאפשר לראות מהסריקה עצמה, בעצם מכמות מכמות הדגימות שנופלות עליה. עוד בעיה שקיימת בדאטה שלנו היא בעיה של חורים. בגלל שהגלאי שלנו בעצם אוסף החזרים של קרניים, כל קרן שתפגע באיזשהו מישור משופע לקרקעית ותוחזר בספק נמוך מדי לגלאי, תיצור בעצם אזור שלם שבו חסרות דגימות. אפשר לראות את זה כאן, או כאן בדוגמה הימנית. עוד בעיה שיש מבחינת דגימות חסרות, בגלל שהסורק הוא בעצם איזשהו מוצר מדף, שיש לו אלגוריתמיקה משלו, למשל, השלכה של דגימות שנראות לו לא אמינות, ואנחנו לא חשופים למידע הזה, אנחנו נצטרך להתמודד גם עם בעיות כאלה. אפשר לראות כאן איזשהם דגימות בדדות שהסורק פשוט בחר להשליך, כי הן לא היו מספיק אמינות. אז מה אנחנו בעצם מציעים? הפתרון שאנחנו מציעים הוא פתרון מבוסס על שלושה בלוקים מרכזיים. אנחנו מקבלים את סריקות המולטיבים, נבצע איזשהו בלוק של גילוי חורים, כדי לדעת איפה נשלים אותם, נכניס את האזור, את האזורים שבהם יש חורים לתוך בלוק של השלמת החורים, נעשה את זה באמצעות שיטות אינטרפולציה מתוחכמות, ואחרי זה, אחרי שהמידע שלנו בעצם מושלם והערכות שלו השתפרה, נפעיל איזשהו בלוק של גילוי אנומליות שהוא בעצם יספק לנו בסופו של דבר אזורים שבהם אנחנו סוברים שיש אנומליה. טוב, אז לגבי הבלוק הראשון, גילוי החורים. איך בכלל מגדירים חור במידע שהוא סקאטר, בפיזור של נקודות על פני איזשהו מישור? אנחנו בחרנו להתייחס לבעיה הזאת כעוד פעם איזושהי בעיית אנומליות, רק שהמאפיין שינחה אותנו בעצם הצפיפות של המידע. אובזרבציה פשוטה היא שבמיקום שבו יהיה חור, הצפיפות המידע שלנו תהיה הרבה יותר נמוכה. צמצמנו בעצם את הבעיה לבעיה הבאה. בהינתן סט מידע סקאטרד, אנחנו מעוניינים לשערך את הצפיפות של המידע. בשלב הזה הבנו שאנחנו יכולים לפנות לאיזשהו סקר ספרות רחב ולהבין באיזה תחומים בכלל מתמודדים עם בעיות כאלה. הלכנו וחקרנו בתחומים שונים וגילינו שבאופן מפתיע, בתחום הקוסמולוגיה משתמשים בכלי שנקרא DTFE, Delaunay Tessellation Field Estimator, שבעצם מאפשר בהינתן איזשהו סט של דגימות סקאטרד, במקרה של קוסמולוגיה, זה יכול להיות מיקום הכוכבים בשמיים או שדה המהירויות שלהם. הכלי מאפשר בעצם לדגום את צפיפות הנקודות באיזה נקודה שנרצה. חשוב לומר גם שהכלי הזה הוא בעצם אדפטיבי לפיזור של נקודות ומתמודד טוב עם הגיאומטריה, עם שינויים בגיאומטריה המקומית שלהם. אז לפני שנבין איך הכלי הזה עובד, נצטרך לעמוד על הישות המתמטית הזאת שנקראת Delaunay Tessellation, טרנגולציה Delaunay. מי שלא מכיר, טרנגולציה היא בעצם חלוקה של מישור או איזשהו מרחב ממד גבוה יותר למשולשים זרים שמרכיבים את כל המשטח הזה. כשמה שמייחד את הטרנגולציה הזאת ספציפית, היא שכל מעגל חוסם של משולש בטרנגולציה מכיל אך ורק את הנקודות של המשולש אותו הוא חוסם. למשל, בטרנגולציה הזו, אם הנקודה הזו הייתה נופלת בתוך המעגל שחוסם את המשולש משמאלה, זאת כבר לא הייתה טרנגולציה Delaunay. מה זה מבטיח לנו? זה מבטיח בעצם שכל נקודה תחובר לשכנים המיידיים הקרובים ביותר שלה, ובעצם ככה נוכל לחשב את הצפיפות על סמך השכנים הקרובים באופן יעיל. עוד חשוב לומר שהאלגוריתם עצמו, הטרנגולציה עצמה ניתנת לבנייה באופן יעיל, יש אלגוריתם שעושים את זה בין לוגן, זה עניין שהוא מאוד חשוב כשאנחנו מתעסקים עם סטים של מאות אלפי ואף מיליוני נקודות.
אז ה-DTF איך עובד? אחרי שקיבלנו את הסט של המידע הסקטרד שלנו, אנחנו נרצה לבצע את הטרנגולציה, וכשנרצה לשאול מה הצפיפות של איזושהי נקודה בטרנגולציה, ניגש למשולשים בה היא משתתפת בטרנגולציה, ונחשב את השטח הכולל שלהם. כשהצפיפות שניתנת לאותה נקודה, תהיה אחד חלקי השטח הכולל של המשולשים בה היא משתתפת. באופן הזה, יש לנו בכל הנקודות של המידע שכבר קיים, איזשהו משערך טוב לצפיפות, וכל נקודה אחרת שאני רוצה עכשיו לדגום, יש לנו כבר הרבה נקודות בהן אנחנו יודעים את הצפיפות, ונוכל לבצע איזושהי אינטרפולציה ליניארית יותר פשוטה. איך אנחנו עושים שימוש בכלי הזה? כדי, אני מזכיר, למצוא את החורים שקיימים בדאטה שלנו. אנחנו מקבלים איזשהו דאטה, בשלב הזה מתייחסים רק למקומי XY של הנקודות, בונים את הטרנגולציה, ומשייכים לכל משולש בטרנגולציה, אנחנו רוצים להגדיר איזשהו אזור במישור, אזור מוגדר גיאומטרית, שבו נרצה אחרי זה להשלים את החורים. אז לכל משולש בטרנגולציה, נשייך צפיפות על פי ה-DTF, ואחרי זה נעביר איזשהו סף. אפשר לראות שנגיד אזור שמכיל איזשהו חור, באופן אופייני יציג משולשים בשטחים דומים, זאת אומרת, צפיפות אופיינית מאוד ברורה, וכל מה שקטן מאותה צפיפות אופיינית, אולי איזשהו חלק יחסי מתוך הצפיפות האופיינית הזאת, אנחנו נעביר לחלק הבא בשלב הזה, ובעצם נחפש רכיבי כשירות. כשרכיב כשירות מוגדר על ידי איזשהו יחס שכנות, אנחנו בחרנו צלע משותפת בין משולשים. ברגע שעשינו את זה, קיבלנו תיאור מאוד מדויק של החורים במידע שלנו, אפשר להעביר איזשהו סף נוסף על השטח הכולל של החורים, ולקבל תמונה מאוד נקייה, מאוד ברורה, של איפה אנחנו עכשיו צריכים להתמודד עם החוסרים במידע שלנו. עכשיו אנחנו כבר יכולים להפעיל את הבלוק הבא של השלמת החורים. אוקיי, אז עכשיו שיש לנו בעצם את האזורים שבהם הגדרנו שיש חורים, נרצה לעבור להשלים מידע בחורים האלה. אז להשלמת המידע יש שני אספקטים. הדבר הראשון, אנחנו, בגלל האופי הייחודי של המידע, שדגום לו אחיד ו... ואין איזשהו גריד דגימה ברור, אז צריך להגדיר איפה לדגום. אז אנחנו בחרנו לדגום בגריד שהוא אחיד, בתוך החור, שמתבסס גם על הטרנגולציה וגם על המידע, ככה שהוא ישלים את המידע בצורה טובה, גם לפי קווי הסריקה וגם לפי המרווחים האופייניים בין נקודות. והפן השני הוא בעצם לבחור את שיטת האינטרפולציה. אז ניסינו שיטות סטנדרטיות רגילות, כמו ליניאר, קיוביק, נירס נייבורס, כל מיני כאלה, וראינו שהם לא מתאימים לבעיה שלנו של מידע שהוא רקע ועליו אנומליה. אז בחרנו להשתמש בשיטה שהיא מולטי-סקייל איטרטיבית וקצת יותר טובה. אז לשיטה קוראים לפלסיאן פירמיד אקסטנשן של ברמניס, קויפמן ואברבוך. פירמידות זה איזושהי שיטה מעיבוד תמונה וראייה מוחשבת שבה עושים המון מניפולציה על תמונות, חיסה של תמונות וכל מיני דברים כאלה. בשיטה שלנו, במקום פירמידה, יוצרים איזשהו סטאק, כי לא עושים דאון סמפלינג, והסטאק הזה נוצר מדגימות שסובבות את החור. כל סקאלה נוצרת על סמך כל הסקאלות הקודמות, ומאוד חשוב להגיד שהאלגוריתם הזה מותאם מאוד לבעיות שהם מידע שהוא סקאטרד ודגום לא אחיד, בניגוד לתמונות. אז איך נוצר הסטאק הזה? איך עובד האלגוריתם? אם יש לנו איזשהו מידע, מידע סקאטרד, אפשר לראות שהוא דגום לא על איזשהו גריד, באיזשהם גבעים. אנחנו מטשטשים אותו עם גרעין גאוסי, הנה מקבלים את הטשטוש, סוכמים, וזה הלבל הראשון של הסטאק. עכשיו הקירוב כרגע הוא רק הלבל הראשון, ואפשר לראות באדום את הנקודות המקוריות, ובשחור את מה ששוארך כרגע. בשלב הבא, כמו בפירמידות לפלסיאניות, לוקחים את ההפרשים האלה ועליהם עובדים, עכשיו אותם את השטשים, סוכמים, רואים שכבר זה הלבל השני בסטאק, סוכמים וכבר מקבלים משהו שהוא יותר קרוב לנקודות המקוריות. ככה עושים באופן איטרטיבי, עד שמקבלים שגיאת שערוך מספיק נמוכה, ומקבלים את הלבל האחרון, כבר ההפרשים האלה הרבה יותר קטנים, רואים שהשוני, הלבל הזה שמוסיפים הוא כבר יותר fine details, ומקבלים קירוב שהוא כבר הרבה יותר טוב. כאשר אנחנו נרצה לדגום איזושהי נקודה אחרת במרחב, פשוט נבקש את הסכום של הסטאק הזה בנקודה המסוימת.
אז נראה קצת תוצאות, אפשר לראות משמאל את המידע האמיתי שלנו פה, כמו שאיתי ציין, הנה החורים ברקע על המטרה. אפשר לראות מימין שבעצם כל החורים התגלו, וגם הושלמו בצורה שהיא טובה. אפשר לראות פה שקו הסריקה ממש נמשך, והמרווחים בין הנקודות מתאימים לשאר הסריקה. בנוסף, הצורה המעגלית של המטרה, שאפשר לראות פה, נשמרה גם בשחזור. גם במידע שהוא קשה, שהוא במים עמוקים, המרווחים בין הסריקות כבר יותר גדולים בגלל הזמן שהקרן צריכה לעבור. אין פה איזשהו חור כמו שראינו מקודם, משהו תחום כזה, אבל האלגוריתם עדיין הצליח לזהות את המרווחים האלה בין הסריקות בתור משהו שצריך להשלים אותו. ועכשיו, באזור שיש לנו מטרה, אנומליה, יש כבר הרבה יותר דגימות שאפשר לעבוד איתן. אוקיי, עכשיו, אחרי ששיפרנו את הדאטה, אפשר לעבור לשלב של גילוי אנומליות בו. אז הנה סריקה, אנחנו בחרנו לעשות גילוי אנומליות בשיטה של פאצ'ים ולהגדיר פאצ'ים חשודים. אז אנחנו עבור כל נקודה משייכים באיזושהי סביבה של גודל חלון מסוים את וריאנס הגבעים, אוי סליחה, וריאנס הגבעים של כל הנקודות שנופלות בשטח הזה לנקודה הזאת. ככה מקבלים את מפת הווריאנס. אפשר לראות שבאמת כל הרקע בערך נמוך והמטרה בערך גבוה. ואז עוברים עם פאצ'ים ושואלים האם ממוצע, האם היחס בין ממוצע בווריאנס בפאצ' גדול היחס בין הממוצע בווריאנס בפאצ' לממוצע של הפאצ'ים הסובבים אותו, בעצם איזושהי השוואה לוקלית. האם היחס הזה גדול מאיזשהו טרשולד? אם כן, זה אזור חשוד כמטרה, אם לא, זה אזור שהוא רקע. עושים את זה עם כמה גדלי חלונות, וככה מקבלים איזשהו כמה ליירים. עושים על זה voting process, וככה בעצם נראה שתוצאות יותר טובות. כמובן שגודל הפאץ' והטרשולד הם פרמטרים שניתן לקהל בהתאם למה מחפשים והבעיה עצמה. אז נראה תוצאות, אפשר לראות פה סריקה אמיתית, הנה אנומליה, הנה איזשהו בור שהוספנו ורעש חזק שהוספנו. אפשר לראות במפות הווריאנסים שכל הדברים האלה באמת קיבלו ביטוי. והנה התוצאות עבור איזשהו threshold, ואפשר לראות שבעצם בשלושת אלה היו איזשהם תוצאות, ובהחלטה הסופית קיבלנו משהו שהוא יותר רובסטי מאשר להסתמך על איזשהו גודל חלון, מה גם שאנחנו לא יודעים את הגודל של האנומליה. אם נסתכל על משהו שהוא רקע שאין פה אנומליה, אז אפשר לראות שאולי היה פה איזשהו false alarm, אבל בהחלטה הסופית זה הרבה יותר רובסטי. קיבלנו באמת את סריקות המולטיבים והחזרנו איזשהו פלט של אזורים בהם יש אנומליה. אז מה היה לנו בעצם? קיבלנו מידע שהוא מידע שלא נעשה עליו הרבה עבודה, הבנו מה הקשיים הייחודיים בו ומה הגישות שצריך לנקוט כדי לבצע איזשהו גילוי אנומליות. בחרנו אחרי ספרות נרחב, הבנו ש אפשר לשלב אלגוריתמים מתחומים שאולי שונים מאוד בעיסוק שלהם, אבל בתמצית נותנים לנו כלים ממשיים להתמודד עם בעיות בדאטה שלנו. אחרי זה ביצענו שימוש בשיטות אינטרפולציה חדשות ומתוחכמות שמתאימות לבעיה שלנו באופן ספציפי, והכללנו איזשהו אלגוריתם לגילוי אנומליות שהוא מספיק כללי ולא מניח הנחות על המטרה שלנו, ובעצם ניתן להרחבה להרבה אפליקציות דומות. אחרי פגישה עם גורמים ברפאל, אנחנו גאים לומר שהאלגוריתם ישולב באיזושהי פלטפורמה ימית חדשה שלהם, ואנחנו צופים לאלגוריתם הצלחה לא רק בתחום הביטחוני, בגלל שהוא כללי ולא מניח איזשהן הנחות על המטרה, ובגלל שהמולטיבים הוא גלאי כל כך קל לשימוש, שאפשר פשוט לרתום אותו לאיזשהו כלי שייט, אנחנו חושבים שפתחנו כאן איזשהו עולם של אפליקציות מבוססות מולטיבים שיכול לשמש גם בתחום הסביבתי, במקרה אסון חס וחלילה, ואנחנו שאפשר לשלב את מה שפיתחנו בעצם גם בתחומים אחרים. אנחנו בתהליך של כתיבת מאמר, ואנחנו חושבים שצעד יפה נוסף על עבודה שכבר עשינו, יהיה איזשהו אלגוריתם של סיווג האזורים שגילינו באלגוריתם, כדי להחליט האם הם דורשים איזושהי התעסקות נוספת. אנחנו רוצים להודות לצוות המעבדה שתמכנו לנו גם בפרויקט, וגם בהכנות לפרזנטציה, וכמובן למנחים רפאל, ותודה לכם שבאתם לשמוע.
של החורים, השתמשתם בפסלציה של דרים. למה זה, מה היתרון למשל להסתכל על איזשהו חלון שרץ וסופר את מספר הנקודות באזור נתון? אז ניסינו לעשות את זה. נחום נחום שואל, מה היתרון בשימוש במשערכת צפיפות ה-DTF על פני איזשהו חלון שרץ וסופר כמה נקודות יש בכל חלון, ועל פי זה מחשב את הצפיפות. אז באמת זאת הגישה הנאיבית, אפילו היה לנו שקף לגבי זה, שזאת הגישה הראשונה שניסינו, וראינו שהשינויים המקומיים בצפיפות של הנקודות, שנובעים בדיוק מהפיזיקה של הגלאי, הופכים את המשערך הזה למאוד רגיש. גם תלוי בגודל של החלון, גם בצפיפות של הנקודות, כשה-DTF נותן איזשהו שערוך יותר אמין לצפיפות של המידע. עשיתם השוואה? כן. כן. באמת רצנו בפאצ'ים, ספרנו נקודות וקיבלנו הרבה פולס אלארמים, ועוד עניין, ברגע שאתה מעביר איזשהו חלון, עדיין לא קיבלת תשובה איפה אתה צריך להשלים את המידע, האם זה כאן, זה כאן, זה כאן. את הרגולציה כבר, בעצם זה שמשתמש במשולשים, מחזירה אזורים ריקים שבהם נוח כבר להשלים את המידע. אולי תריץ משם, זה יהיה יותר קל. השאלה היא, אם זה באמת המצב, אז למה זה קורה? נגיד עכשיו, בזנב הזה, הזנב הכחול יותר מצד ימין, השלמות הן קצת יותר צפופות. זה כי היה פה איזשהו מידע שכבר קיים, והמידע שבחור שבחרנו לדגום, לא עשינו איזשהו, להגיד, אם זה קרוב מדי למידע כבר קיים, אז אל תיתן אותו, ואז זה נתן באמת משהו שהוא קרוב למידע הקיים. זה מידע כפול בעצם, גם את ההשלמה וגם את המקורית? זה לא כפול, זה פשוט ממש קרוב. אוקיי, שוב, תודה רבה.